שם הריקוד, כמה ימים, ביצוע אייל גולן ומשה פרץ, ריקוד תמיר שלו, לריקוד ארבעה קטעים וקטע סיום. אנחנו מתחילים קטע ראשון על קו מעגל, חילוף סיכול על קו מעגל, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, דרוך שיוף צ'ה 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 בשמאל, כפיפה לפנים, חוזרים ימינה, על קו מעגל לאחור לפנים. זה קטע ראשון שחוזר פעמיים, החל ו... חילוף סיכול, שלוש, ארבע, דרוך שיוף צ'ה צ'ה, כפיפה, חוזרים, לאחור, לפנים, וזה חוזר. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. קטע שני, משקל, והולכים שמאלה נגד כיוון התקדמות. משקל, צ'ה צ'ה, סיבוב שמאלה, צ'ה צ'ה. כפיפה לפנים, חילוף סיכול, שלוש, ארבע, סיבוב ימינה. אנחנו מוסיפים בספירה חמש, ניטור, אני אראה איך, משקל. וקטע הזה חוזר פעמיים. משקל, צ'ה צ'ה, סיבוב, צ'ה צ'ה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ניטור, סיבוב ושוב. משקל, צ'ה צ'ה, סיבוב שמאלה, צ'ה צ'ה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, פנים למרכז, לקטע השלישי, שהוא בעצם הפזמון, פנימה. ימין, שמאל סוגרת, ידיים על הברכיים. אחת, סגור, צ'ה, צ'ה, צ'ה. אחת, סגור, צ'ה, צ'ה, צ'ה. כשאנחנו בעצם משלימים סיבוב שמאלה, ידיים על הירכיים. עוד פעם החל, ואחת, סגור, צ'ה, צ'ה. אחת, סגור, צ'ה, צ'ה. פנים לכיוון המרכז, כפיפה לפנים, כפיפה לאחור. כפיפה לפנים, כפיפה לאחור, הצידה לאחור, הצידה לפנים וסיבוב ימינה. גם הקטע הזה חוזר פעמיים, נעשה פעמיים ברצף, ואחת, סגור, צ'ה צ'ה. אחת, סגור, צ'ה צ'ה. קדימה, אחורה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, סיבוב חוזר. אחת, סגור, צ'ה צ'ה. אחת, סגור, צ'ה צ'ה. כפיפה לפנים, כפיפה לאחור, הצידה לאחור, הצידה לפנים וסיבוב ימין. אנחנו עוברים לקטע הרביעי והאחרון שמתחיל בכפיפה לאחור, ימין לאחור. לאחור נכנסים צ'ה צ'ה, הצידה לאחור ויוצאים צ'ה צ'ה. בעצם אנחנו עושים חטא, פנימה, שמאלה והחוצה. ברגל ימין משקל, משקל, סיכול ימין וסיבוב בשני צעדים ימינה, וזה בעצם כל הקטע הרביעי שחוזר פעמיים, מתחילים כפיפה לאחור. לאחור נכנסים. צ'ה צ'ה, הצידה לאחור, יוצאים צ'ה צ'ה, משקל, סיכול, סיבוב, ושוב לאחור, נכנסים, שמאלה, יוצאים, משקל, סיכול, סיבוב, אנחנו עוברים לקטע סיום, פנימה לתוך המעגל, דרוך שיוף, דרוך שיוף, צ'ה צ'ה, ושוב, דרוך שיוף, צ'ה צ'ה, כפיפה, יוצאים, וסיבוב, ושוב נכנסים, דרוך שיוף, צ'ה צ'ה. דרוך שיוף צ'ה צ'ה, כפיפה לפנים, חילוף סיכול, שלוש, ארבע, סיבוב, וכאן כל הריקוד מתחיל מההתחלה. רק אני אציין שהקטע הסיום, בפעם הראשונה חוזר פעם אחת, בסיום הריקוד חוזר פעמיים. אז נעשה פעם אחת ונחבר להתחלה, שוב פנימה, ו... דרוך שיוף צ'ה צ'ה, דרוך שיוף צ'ה צ'ה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. מההתחלה, שלוש, ארבע, דרוך שיוף צ'ה צ'ה. כפיפה, לחזור, לאחור. שיהיה בהצלחה כמה ימים. רציתי לעצור הכל המרגעים, אולי רק לטייל איתך קצת בין הצלילים. רציתי רק לשיר איתך כבר לא מאתמול, אז אם אנחנו יחד בוא נשכח מהכל. עכשיו אפשר לשיר בשני קולות, בשנינו יש כאן את אותה מנגינה. לכתוב ביחד כמה רגשות, על עצב, על שמחה, על ים חלומות. כמה ימים, כמה לילות, אף פעם אתה לא תפסיק לגלות. כמה שירים, ואנשים, עוד רגע קטן שגרם לי לבכות. כמה פעמים
זאת בית שני. אמרת לי תפסיק לצחוק, תהיה רציני. רציתי לספר לך על זה כבר מזמן, עולה על השירים שלך אחי הקטן. עכשיו אפשר לשיר בשני קולות, לשנינו יש כאן את אותה מנגינה. נכתוב ביחד כמה רגשות, על עצב, על שמחה, על ים חלומות. כמה ימים, כמה לילות, אף פעם אתה לא תפסיק לגלות. כמה שירים ואנשים, עוד רגע קטן שקרה.